תקציר הפרקים הקודמים. כל הזמן תשיגי, תחפשי את הדרך שלך, טל. תלכי לעצמך. זה מתק, איזה יומי. יש לי חלום שחוזר אליי כל הלילה. רציתי לדבר איתך קצת עליו. יאיר, לך לך. מכבי! ירושלים! אבא שלנו תל אביבי. מה ירושלים? מה זאת אומרת מה ירושלים? רק ירושלים! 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 אני חייב באמת לברר מה זה להיות ירושלמי. ובא אליך בידיים פתוחות מתחת 1,000 מסכות אני עוד ילד עם עיניים בורקות. נטע, את מבינה? גם את ירושלמית. רק ירושלים. שתיים, שלוש, שגר. מלחמה, אוף, מלחמה, אוף, מלחמה, אוף, מלחמה. זה מרגיש כאילו זה רק מזל. לפעמים אני מנצחת ולפעמים אני מפסידה. וואי, חזרתי מתפילה למען החטופים, זה היה ממש ממש עצוב. שמעתם? יש קרבות קשים ברצועה. צה"ל מכסח, אבל יש עוד עבודה. אתם רואים איך נדע שגם במלחמה האמיתית והחשובה הזאת ננצח ושזה לא רק מזל? ואיך אחגוג ככה בת מצווה בזמן מלחמה? נטוש, נטע, נטוש, נטע, הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. וזרעך אתן את הארץ הזאת. נטוש, הנה אל ישועתי אפתח ולא אפחד. אל תירא עבדי יעקב. מה זה? מה זה המשפטים האלה? אני מרגישה שהם מחזקים אותי. אני רוצה להבין יותר. אבא, אמא, חלמתי חלום, ונראה לי שהמילים ששמעתי היו פסוקים מהתורה. וואו, נטע, זה מרגש. הדאגות שלך כל כך מובנות. אנחנו בזמן מלחמה. אבל את יודעת שהתורה וההבטחות שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו ולאבותינו מתקיימות מאז ועד היום. נטע, השם שלך מבטא את החיבור והעמקה לערכים, לתורה ולארץ שלנו. רגע לפני הבת מצווה שלך, זו הזדמנות להתחבר לשורשים שהם חומשי התורה. את תגלי בהם סודות שרלוונטיים ויחזקו אותך לאורך המלחמה ולאורך כל חייך. מעניין, תודה. אז יצאתי למסע, בעקבות 5 חומשי התורה, השורשים שלנו. לא בקול נמוך בכל עוצמות ליבי, כי מה אני ומה חיי ומה כל האדם, אתה שופט תבל בצדק אל נתית עלם, בתוך קהל ההללך שפתיי נאות ליבי נרגש, בקול נא ותודה שירו לאדוני שיר חדש, לראות עולם מלא בטוב אז ברכי נפשי, ומול כל זה אני קטנה האור בי חרישי, הן לא בטוב ובמחול כי בניגון הלב, אודה לך בכל לבב גם בלבב כואב, ורוח חדש בקרבי ואחיה נשמתך, שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך, עמדוני סבתותיי גם להודות על הרעה, באמונה תמימה תשכון בשחוק ובדמעה, החומס החיים ומעתה ועד עולם, בתהום מאבקי נפשי האור בי נעלם, ועזרי מאין בליבי שבור ומייחד, כן לא ינום ולא יישן שומר ישראל.
אנא תפילתי אבי כי ממצולות תזעק, חוש של דמעתי וליבי המצולק, החרס כבר נשבר, איך אסוף את השברים, יש דין היכן דיין היה קץ ליסורים, ברוב חסדך ענני אל תשכח את אמתך, האומנם ולא זכרת לשתף מחסדך. כדי להכיר טוב יותר את החומשים, יצרתי השנה עם האמנית שיפי שרייבר או אליפז מיצג לכל חומש שמתאר ערכים ומסרים שהתורה מעניקה לנו. חומש בראשית מלא בסיפורי משפחות. הכנתי בעזרת חוטי ברזל ואדמה מודל של המשפחה שלי. זכיתי לגדול בין סבים וסבתות אהובים שמלמדים אותי כמה משפחתיות היא חשובה, ואני לומדת מהם כמו מאבותינו ואימותינו על הליכה בדרך הישר והטוב. שורש החיבור לדורות הקודמים נוטע בי שייכות לתכונות הטובות של עמנו. חומש שמות מתאר יציאה מעבדות לחירות ולידתו של עם ישראל. יצרתי שתי דמויות שמבטאות כפיפות וזקיפות קומה. נולדתי בליל שבת פרשת שמות, פרשת המילדות, שנדדו את העם להאמין בעצמו וכוחותיו. זכיתי לגדול במדינת ישראל העצמאית. למדתי על המסירות הגדולה של חיילינו, וגיליתי את העצמות המיוחדות של נשות המילואים, ובאופן אישי של הדודות שלי. שורש היציאה לחירות נוטע בי עוד כוחות של גבורה. חומש ויקרא מתאר את עבודת הכהנים והחיים במקדש. למדתי שיש אפשרות להכניס רוח ומשמעות גם בדברים הפשוטים של החיים, בחול. יצרתי בחמר, באובניים ובעבודת כפיים, במוטים והגרתה לכבוד שבת, שמסמלת את הקדושה שבחיים. אבא סיפר לי על חברת אילמה שבה הוא עובד, חברה שמפיחה משמעות ורוח על ידי טכנולוגיה והייטק. בנוסף, נפגשתי עם רוחמה בן יוסף ולמדתי על האפשרות לבטא את הנשמה שלי באמצעות אומנות ויצירה. שורש המשמעות והרוח שאפשר להכניס לחיי החול נוטע בי רצון טוב לפעול בעולם. בהליכה במדבר, עם ישראל מקבל את התורה. התורה ניתנה לנו דווקא במדבר, במקום של ענווה וצמאון, וכך כל אחד יכול להרגיש שייך בה. יצרתי בחול דגם של המדבר. במהלך השנה זכיתי ללמוד תורה עם אמא במדרשת מטר ובמגדל עוז, וטעמתי מעומקה ומתוקותה של התורה. זכיתי באופן אישי לקבל תורה מסביי, עם סבא אודי כבר מספר שנים, שמדי יום שישי אנחנו לומדים פרשת שבוע, ואת הלימוד אני משתפת בשולחן השבת המשפחתי שלנו. עם סבא יוסי למדתי את טעמי התורה, וזכיתי לקרוא בתורה מפרשת שמות לקהילת נשים בבית כנסת. שורש השייכות לתורה נוטע בי רצון להמשיך ללמוד ולמצוא בה את האות המיוחדת שבי. ספר דברים בו עם ישראל עומד לפני הכניסה לארץ חיבר אותי לארץ ישראל ולתודעה שהשם הוא זה שמלווה אותנו כאן ונותן לנו את הכוחות להמשיך ולפעול. יצרתי בעץ, מסמרים וחוטים דגם של 7 המינים, הפירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל. ביקרתי בקבר רחל על אם הדרך, שם הבנתי כי הקשר של עם ישראל לארץ ישראל הוא בא לנתק בטוב ובקושי. זכיתי לטור את ארץ הגולן יחד עם אמא במשך יומיים מלאי חוויות, ובכך לחזק את הקשר שלי עם האדמה וההיסטוריה שלה. סיירתי עם המשפחה במוזיאון גוש קטיף. שם התעוררה בי התפילה כי עוד נשוב לחבלי הארץ היפים והקדושים, נבנה בהם בתים ונטע בהם צמחים. שורש החיבור לאדמת ארץ ישראל נוטע בי את האמונה והתקווה שאנחנו חיים בארץ שהשם שומר עליה ומשגיח עליה לעולם. לא דמיינתי שהבת מצווה שלי תהיה בזמן מלחמה. תורה משמחת ומחזקת אותי ונוטעת בי אמונה שעם ישראל חי ונצח. חדש מביא עמו ניצוץ של הזדמנות, הזורים בדמעה למדו זווית התבוננות, ותפילתי את רצון יודעת שתשמע, כל עוד אני פה בעולם תאיר הנשמה, מזמור לתודה יפרוץ מתוך שירת התחינה, ולשוננו רינה, הללויה את
נועם, אולי במלחמה זה רק מזל, אבל בחיים עם ישראל חי.